מנחה הוועידה שלנו הבוקר, אלעד עדי. איזה כיף להיות פה, ועידת ישראל לחינוך יוצאת לדרך. 1,000 מורות ומורים הגיעו לוועידת ישראל לחינוך, ואני מרגיש צורך למחוא לכם היום כפיים על הדרך שאתם עשיתם. מורות ומורי ישראל, מגיע לכם על השנתיים האלה. אתם יכולים לקום וגם למחוא אחד לשני לכולכם כפיים. בוקר טוב, י' א' 4. היום בשיעור היסטוריה אנחנו חוזרים איזה 30 שנים לאחור, לשנת 2020. זו הייתה השנה שבה הקורונה, מגפת ה-COVID-19, תקפה את כל העולם. אם המורים יהיו מאושרים יותר, התלמידים יהיו מאושרים יותר, והקהילה תרוויח, והמדינה תרוויח לטווח ארוך. יש מגפת מידע בעולם, זה מצב שאין לי דרך לשנות אותו, אני מצטרף אליו. ואני רואה איך אני כמורה, כמחנך, כמנהל, מצליח להשפיע על קהלי היעד שלי בתוך אותו אתגר. כולנו באנו מתרבויות, רקעים ומדינות שונות, וחשוב שנלמד לחיות יחד, לגדול יחד, ללמוד אחד מהשני, לקבל את השונה, ואהבת לרעך כמוך. תודה רבה, אוהבת אתכם. וכולנו ביחד, יד ביד, מנסים לפתח עוד טכנולוגיות מתקדמות בכדי להנגיש רפואה שוויונית לכל בן אדם ובן אדם. ליהודים, למוסלמים, לנוצרים, לדרוזים ולצ'רקסים, לאנשים ממדינות העולם המערבי ולאנשים ממדינות העולם המתפתח. בסך הכל לקחתי קולטי שמש שהיו קיימים והבאתי אותם לאיפה שהיה את הצורך. בגלל שרק בזכות זה שאתם נותנים כוח לילדים שלנו, שאתם נותנים את החינוך הנכון, אנחנו מדינת ישראל חזקה, והיום אנחנו יכולים לעזור לאחרים, ועל זה אני מאוד מודה לכם. תודה רבה. סיוון יערי. יש שיר לחליל ג'ובראן שהוא אומר שהחץ צריך את הקשת כדי לשלוח אותו רחוק ככל האפשר לאן שהוא צריך. אתם הקשתות של הילדים שלנו, ואני מודה לכם בשם כל מדינת ישראל. תודה רבה. תמר היא אחד האנשים הכי מצחיקים שהכרתי בחיים שלי. היא באמת בן אדם מצחיק, לא בגלל המוגבלות חס ושלום, אלא בגלל שהיא בן אדם מצחיק. למשל, הייתי חוזר מתל אביב אחרי צילומים ועבודה, הייתי חוזר לחדר שלה, נכנס אליה לחדר, אומרת, אבא, עוף מהחדר שלי. אני אומרת, תמר, את בת 4, את לא יכולה להתחצף ככה לאבא. היא אומרת לי, אבא, אתה יכול לעוף מהחדר שלי? בבקשה. תודה רבה לכם. איך היה הקשר האישי שלך עם הילדים בכיתה? ביסודי היה לי מאוד מאוד קשה, היו ילדים שהציפו לי. ואמרו לי אוטיסט, אם הייתי אתה הייתי בוכה, אתה מוגבל שכלית, אף אחת לא תרצה אותך. וכל זה גרם לי להסתגר בתיכון. ככל שתהיה יותר הסברה, תעלה יותר המודעות. אני ליאור סושרד, אני נקרא במונחים המקצועיים אמן חושים, בלועזית זה נקרא מנטליסט. את מדברת על שושנה נר. נכון! שושנה נר! כן! שושנה נר, תו לגבי! ילד צריך רק מבוגר אחד שמאמין בו. ואני, כמי שהייתה מורה במערכת, אומרת שגם אנחנו, אנשי החינוך, צריכים מישהו שיאמין בנו. אנחנו אלה שבסוף אחראים לכל דבר ועניין כדי שיצא לפועל. אני אומר לך באופן הכי ברור, רן, אני כאן כדי להיות יחד איתך. אני חושב שהגיע הזמן שמורי ישראל וארגון המורים יקבלו את הטוב ביותר. אני איתך בנושא הזה באופן מלא. בארגון המורים, נעמוד איתכם לאורך כל הדרך. לא נוותר כהוא זה, לא על הביטחון הכלכלי, לא על הביטחון התעסוקתי ולא על הביטחון המקצועי של כל אחד ואחד. ואנחנו ביחד נוכל להיות כוח כזה
שניצור חזית שתוכל לדחוף את מערכת החינוך קדימה. אני מאחל לכם רק בשורות טובות ושתהיו מאושרים. זה יום שכולו גאווה ואני שמחה להיות מורה. היום אני גאה להיות מורה. הרצאות מדהימות, פשוט מדהימות, אנשים פורצי דרך. זה ברמה אחרת לגמרי ממה שאני חוויתי עד עכשיו. ארוך כמו שצריך, איכותי, מעשיר, מפתיע. ממש, ממש. הכל הלך מטוקטק. לכל האנשים שהגיעו, פשוט הרגשנו ממש ממש השראה מכל אחד ואחד. מרשים, מרשים ביותר. אנשים יוצאים מן הכלל, באמת פורצי דרך. נתת לנו השראה. אנחנו פוגשות ילדים כמוך כל יום. ומה שאמרת לנו, ממלא לנו את הלב, מחמם את הלב ונותן לנו הסתכלות רחבה יותר. נהניתי בכל רגע. היה יום מושלם, מושקע, ממש כיף. כל דבר אני זוכרת משהו, ומכל הרצאה ושיחה ורעיון לקחתי משהו ככה מבחינתי, להורות שלי ולהוראה שלי. היכולת של בן אדם אחד לעשות ולשנות עולם, ברגע שאני מעבירה את המסר, ולו לתלמיד אחד מתוך קבוצה של תלמידים שכל פעם לתת את הדבר הזה, עשיתי את שלי. דוברים מעוררי השראה באירוע מכבד, מעוקצה, ברמה גבוהה מקצועית. נהניתי מאוד, קיבלתי המון. הלוואי שירבו כאלה.